מספיק. במחשבה שלישית, אולי תגיע. בדרך חשבתי שהכן אני רוצה בעולם שיהיו עיניים ירוקות ושאני אסתכל עליו ואני אראה דשא וילדים שמשחקים. ואז כשהלכתי בדרך קפצה לי עוד מחשבה שאני רוצה שאולי יהיו לו עיניים חומות ויקרקע אותי לאדמה חזק. ומחשבה שלישית, כשהייתי בדרך והתקרבתי, הכי בעולם רציתי שיהיו לו עיניים כחולות כדי שאני אוכל לצלול עמוק עמוק בפנים ולדמיין שזה ים. כן, זה מה שהכי רציתי בעולם, שיהיו לו עיניים כחולות. כן. אז אני ראיתי אותו מרחוק. אני נעמד מאחוריה ומלטף לי את הזקן. הוא עמד מאחוריי, ליטף לי פה הזקן שלו, ואני בכלל חשבתי שהוא ליטף לי את השיער. הוא עמד שם וליטף את ה... אני עמדתי מאחוריה וליטפתי לה את השיער. היא חלק ממני. גם הוא חלק ממני. אני רקדתי לרגע. הרמתי את הרגל למעלה והרגשתי את הגיל הכואב. לא היה אכפת לי. זאת אומרת, היה, לא אכפת לי. היה לי לא אכפת. כשהתקרבתי אליו, הייתי ממש קרובה, משהו כמו סנטימטר, ואז קפצה לי המחשבה הרביעית. אבל המחשבה הרביעית הייתה כל כך מפחידה שנאלצתי להתרחק. תודה. וכשהוא אמר תודה, התחילה הבעיה. אני באותה שנייה קלטתי משהו בפעם הראשונה בחיים שלי. ואז אני החלטתי שזהו. אני לא מוותרת. לא משנה מאיזה כיוון. זה יהיה עם עיניים כחומות. הוא רקד שם, ואם זה יהיה עם עיניים חומות, אז... לא משנה בכלל. בסופו של דבר, שנתנשק במילא נהיה בעיניים עצומות. כחולות עצומות? עיניים עצומות. עצמתי עצם? עצמתי. עצם. כן. קרוב רחוק. עצומה? כן. עצום? עצום. מה עצום? עצום? לרקוד. מרגיש? לא. אני מרגישה המון. מרגיש? מתחבר. עכשיו מרגיש? מרגיש. עצום? עצום?
משקר, שקרן. משקר? איפה? נמצא. איפה? מתקרב? עצום. שניים. אני עליתי על עוד מחשבה אחרונה. זה משהו עצום. אהבה? פה? פה? פה. אז אהבה זה מילה אחת. יש לה 4 אותיות. ופה? פה. עצום. ושתי עברות. ושני אנשים. טיפשים. אבל גם שני אנשים טיפשים. זה נפתח. אני מזל שוב.